כימיה, אחרי שעשינו חשבון לנפש, ותראו מה זה מנהיג. מנהיג, הרי נחמיה עשה דברים מדהימים, מדהימים הוא עשה עד עכשיו, יחד עם עזרה. הוא עשה דברים מדהימים, אבל נחמיה מבין שאם רוצים שהיישוב כאן, של היהודים שחזרו לארץ, יימשך, יצליח, יפרח, וכו' וכו', ונקיים חדש ימינו כקדם, צריך לדאוג שהיהודים שחוזרים לארץ ינהגו כשורה, כי מי שמשגיח על הארץ הזאת, זה לא השמש והירח חס ושלום, זה עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. כלומר, פה המקום הזה, ארץ ישראל, זהו מקום שנמצא תחת השגחה האלוקית באופן ישיר. זה לא ככה ביתר המקומות בעולם. יש השגחה אלוקית על כל העולם. פשיטה, ברור, פשוט. אבל השגחה אלוקית יכולה להיות באופן ישיר, יכולה להיות בצורה גלויה, בצורה נסתרת, יכולה להיות על ידי אמצעים, על ידי מטווחים, זה לא אותו דבר. אז נחמיה הוא יודע את זה. אומר, חזרנו לארץ? כן. אז אנחנו עכשיו תחת עיניו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו דברים לא נכונים, כמו שהיה עד שאני הגעתי. הוא שמע, הוא קיבל דיווח. הרי באו וסיפרו לו לנחמיה מה קורה בארץ. אז הוא רוצה עכשיו, מה הוא רוצה לעשות עכשיו? זה מה שאנחנו עכשיו הולכים ללמוד. הוא רוצה לכרות אמנה. אמנה זה הכוונה חוזה בין כולם כלפי החובות שיש למלא ביחס אל הבורא. זה נקרא אמנה. כן. איך אני צריך להבין את זה? השם אמר לו לעשות את זה, הוא לא, עצמו. לא, השם לא אמר לו לעשות את זה. התפקיד של מנהיג זה לא לחכות שהשם יגיד לך כל דבר מה לעשות, מה לא לעשות. אם זה ככה אתה לא מנהיג. אתה פקיד. מנהיג זה אדם שלוקח יוזמות. הוא מסתכל, הוא רואה את המצב, הוא רואה את המציאות, ואומר עכשיו צריכים לקחת יוזמה. אז זה, הוא קוראים לזה אמנה, זה מה שאנחנו עכשיו רואים כאן. אבל הוא רוצה להעלות את זה בכתובים. זאת אומרת שלא תהיה, שכולם יוכלו להבין על מה חותמים בכלל. לא בדיבורים. הנה נתן, מה שאתה אומר נקרא את רש"י פסוק א', ובכל זאת, ובכל הרעה הזאת, הבאה עלינו, אנחנו קורטים אמנה להקדוש ברוך הוא, להאמין, ולפתוח בו, וכותבים, ואנחנו כותבים בספר, לקבל מלכותו עלינו, למען תהיה לנו לעדות, ועל החתום, מי יש שם החתום? רוב גדולים וחשובים שבנו, חתומים על ספר קבלת המצוות, להיות לנו לעדות. עכשיו, יש פה דבר מאוד פלא. מה שנחמיה רוצה לעשות זה דבר פלא. למה? הוא רשום כבר, יש גם... כי... הכל רשום בתורה. כי הכל כבר רשום בתורה, יפה מאוד. הכל כבר רשום בתורה. מה אתה הולך לחדש? שעם ישראל חייב לקיים תורה ומצוות? ברור. זה ידוע אבל. מה? כי התורה כותבת שכשאתה בא לארץ אתה מחדש את הברית. יפה מאוד, מצוין. עכשיו, באמת פה אנחנו לומדים דבר מאוד מאוד גדול. מה? הרי אתה יכול לבוא להגיד, בסדר, כבר אח סיני. כבר אח סיני. אח סיני. אבל כבר בזמן משה רבנו, כבר בזמן משה רבנו, חוץ מהברית בסיני, הייתה ברית בערבות מואב. לפני כניסה לארץ חידש את הברית. ויהושע חידש עוד פעם את הברית
עם כניסתם לארץ. כלומר, פעם ראשונה בתחילת המדבר, פעם שנייה בסוף המדבר, פעם שלישית עם כניסה לארץ. עכשיו אתה יכול לשאול, למה? דן, חיבית את זה? כן. טוב. גם תסתיר את זה. זה נותן לי הבנתם? פעם ראשונה בתחילת המדבר, פעם שנייה בסוף המדבר, פעם שלישית עם כניסה לארץ. צריך לדעת. אבל פורים גם כן. מה? פורים. כן. נכון, אתה צודק, גם בפורים, נכון, נכון, גם בפורים. למה אנחנו עושים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? אז התשובה היא כזאת, זה משל, כמו שקורה בבית ספר. ילד עכשיו עלה לכיתה ד', בסדר, אם הוא עולה לכיתה ד', אז הוא היה בכיתה ג'. אם הוא היה בכיתה ג' הוא כבר יודע מה זה בית ספר, נכון? וכבר הסבירו לו את הכללים של הבית ספר. מה עושה המורה הטוב היום הראשון? הוא חוזר על כל הכללים. מה קרה? למה אתה חוזר על כל הכללים? אני פה בבית ספר כבר 3 שנים, אני מכיר את הכללים. תראה, אסביר לך. קודם כל, אדם לפעמים שוכח. דבר שני, יכול להיות שאולי יש דברים חדשים. כמו שמצאנו בחומש דברים, שיש דברים שלא נאמרו לפניכם. יש מצוות, למשל כל המצוות שקשורות למלחמה, לא נאמרו לפני חומש דברים. כי חומש דברים זה בסוף המדבר, זה לקראת כניסה לארץ. אז יש דברים שמתחדשים. דבר שלישי, גם האדם משתנה. וגם החובות, נכון שבאופן כללי יש אותן החובות. זה נכון. אבל יש דגש שונה. יש דגש שונה. אנחנו, בזמן שהיינו בגלות, היה לנו דגש על מצוות מסוימות. היה לנו דגש על מצוות מסוימות. לפעמים אני שומע את זה אצל חכמים שהיו בגלות, ואתה שומע בנאום שלהם דברים שהם היו צריכים להגיד ליהודים בזמן היותם בגלות. בסדר? אבל כשבאים לארץ, הדברים צריכים להיות מודגשים בצורה שונה. ותגיד, אבל זה אותה תורה. נכון, זה אותה תורה, אבל זה לא אותו דגש. זה, פה אתה צריך להרחיב את הדיבור על מצוות מסוימות. ששם, זה היה רק תיאוריה, זה לא היה דבר הלכה למעשה. גם יהודי בחוץ לארץ צריך ללמוד מצוות הפרשת תרומות ומעשרות. אבל הוא אף פעם לא קיים את זה. ויהודי נכנס לארץ, אומרים לו, אדוני, תרומות ומעשרות. מה תרומות ומעשרות? שמיטה. מה זה? מה? אתה לא שמעת? כתוב בתורה. נכון, אבל מה? אתה חושב שאני התעסקתי בזה? אני התעסקתי בדברים שהייתי צריך לקיים. אז כל הזמן יזהירו אותי על זה ועל זה ועל זה ועל זה. אז זה החובה, זה הצורך. לחדש את הברית, זה דבר נכון, הדבר הזה, לחדש את הברית. זה מחייב אותנו היום, אה? זה מחייב אותנו, בוודאי שזה מחייב אותנו היום. ועוד אתה תראה על מה הוא מדבר. בוודאי שזה מחייב אותנו. כל הבריתות שקרתו אבותינו, הם קרתו, אם זה כתוב בתנך, אז זה לא קרתו. יש דברים שלא כתובים בתנך, הם לא מחייבים. אבל דברים שכתובים בתנך, ברור שהם מחייבים אותנו. אמרת קודם שמנהיג הוא לא פקיד, הוא צריך וכולי. נכון. אבל אז אם כן, למה יש אורים ותומים? אורים ותומים? כן, משהו אחר. אם יש מנהיג, הוא. כי אורים, דווקא זה הוכחה יפה מאוד. אורים ותומים הם לא מדברים לבד. אורים ותומים זה המלך צריך ללכת ולשאול. למה שילך? רק רגע. אתה יגיד לך, אתה שואל למה הוא ילך. כי גם מנהיג לפעמים יש לו התאבטויות, אתה יודע. הוא רוצה לצאת למלחמה. אבל האם באמת אתה מחליט, נכון? אתה יודע מה, כמה פעמים המנהיגים היו רוצים שמישהו יגיד להם, יגיד, יו, אני לטובתך נותן לך כלי. אז היום אתה עושה תשועה ברוב יועץ. מתייעץ ומתייעץ ומתייעץ ומתלבט, ולפעמים
בסוף אתה לוקח החלטה, איך שמעתי לא מזמן שר בממשלה שאמר, תהליך קבלת ההחלטות היה נכון, אבל ההחלטה לא הייתה נכונה. יופי, העיקר שתהליך קבלת ההחלטות היה נכון. כדי שלא תבוא אליי בטענות, אתם יודעים למה הוא אמר את זה? לא תבוא אלינו בטענות, כי אנחנו פעלנו לפי הכללים של קבלת החלטות. שאלנו את ההוא ושאלנו את המומחה ושאלנו את זה. אבל בסוף מה? החלטה לא נכונה. תודה רבה. תהליך קבלת החלטות היה נכון? אדוני, לך ללמוד את המקצוע. לפחות הוא מספיק ישר להודות. לפחות הוא מספיק ישר להודות על זה שהייתה טעות, כי כבר כולם ראו את הטעות. מתי הוא אמר את זה? כשכבר כולם ראו את הטעות, אז הוא אומר, לא, אל תדאגו, היה תהליך קבלת החלטות. עכשיו, מה בדיוק המלך רוצה לעשות במצב הזה? לרוץ לכהן גדול ולהגיד לו, הוא לא רץ על כל דבר, על כל החלטה, הוא לא הולך לשם. ופתאום יש דברים מאוד, יש דבר מאוד מאוד גדול, החלטה מאוד רצינית, החלטה שיכולה לסכן אגב את כל העם. תאר לעצמך, אתה צריך לפתוח עכשיו במלחמה. עכשיו, נכון, אומרים לך, כן, יש סיכוי, אין סיכוי. אתם יודעים כמה זמן זה לקח לראשי הצבא לשכנע את ראש הממשלה לעשות מלחמת ששת הימים? אתם לא יודעים, אתם לא יודעים. אז כדאי ללמוד היסטוריה, כי זה מאוד מעניין. אתם יודעים כמה זה היה קשה לשכנע את ראש הממשלה לצאת למלחמה במלחמת ששת הימים? אתם יודעים כמה זה היה קשה? עד כדי כך שיש בסלב מסוים, הקצינים, הבכירים, האלופים, אמרו לו, אנחנו מתפטרים. אם אתה לא עושה מלחמה, מלחמת מנה, ואתה לא יוצא למלחמה מראש, אז אנחנו מתפטרים. טעות ראשונה. ואתם יודעים מה קרה במלחמת יום הכיפורים שלא יצאו למלחמה מראש? צריך לתת לכם את התשובה שעד היום, אגב, לא גמרנו לשלם את המחיר. אז הייתה קונסטלציה אחרת. לא, אני יודע. לא. אני רק מביא את זה כדוגמאות שלמה אתה היית כל כך שמח שגם במקרה הזה, וגם במקרה הזה, למרות שאתה מקבל טלפון מלונדון שאומר לך, תדע לך, יוצאים נגדכם למלחמה. אז עם כל זה, היית מאוד אוהב ורוצה שיהיה פה כהן גדול עם אורים ותומים, ואומר לך, כן, צא למלחמה. או אל תצא למלחמה. אני רק נותן דוגמה, כי מלחמה זה דבר קיצוני. זה דבר שיכול לסכן את כל העם. ממש זה לפעמים סכנה קיומית. הנה, עכשיו יש מקום בעולם שיש הרגשה של סכנה קיומית. יש שם איזה משוגע שכל הזמן לוחץ על הכפתור. הוא אומר, אני הולך ללחוץ על הכפתור עוד פעם. הוא לוחץ. מה? הוא לוחץ. אתה מאמין לו, הוא לוחץ. לא, לא, הוא לוחץ, הוא לא סתם מדבר. עכשיו הוא אומר, התקדמתי עוד שלב, אני הולך ללחוץ על הכפתור. אז היית רוצה שמישהו ייתן לך תשובה, אבל מנהיג ודאי שהוא לוקח יוזמות. הוא לוקח את היוזמה ללכת לכהן גדול ולשאול אותו אורים ותומים. הוא לוקח את היוזמה. הוא יכול לא לשאול, אגב. ובין היתר, לפעמים, יש טענה נגד המלך שהוא לא הלך לשאול באורים ותומים. למה אתה לא משתמש בזה? נותנים לך אפשרות לשאול ואתה לא משתמש בזה. גם, אגב, זה טענה נגד מנהיג. אחד מן הטענות נגד מנהיג זה שהמנהיג לא משתמש בכלים שעומדים לרשותו. אז יש לך כלי, למה אתה לא משתמש בו? למה אתה לא מתייעץ בו? מכל מקום, נחמיה מרגיש שעכשיו, בשלב הזה, וברגע הזה של החזרה של שיבת ציון בזמנו, צריכים לחות אמנה. הוא ככה מרגיש, הוא מרגיש שעכשיו התקדמנו הרבה מאוד, אבל עכשיו אני רוצה להכניס את העם למחויבות של שמירת תורה ומצוות כלפי הבורא, כדי שחס ושלום אנחנו לא התחלנו את כל המפעל האדיר הזה של שיבת ציון, והוא יעמוד בסימן שאלה, כי פה לא ינהגו נכון. נחמיה הוא לומד לקח. הוא אומר, בסדר,
יופי, חזרנו הביתה, אנחנו גמרנו את חומת ירושלים, יש בית המקדש, כהנים, חוזרים לעבודה וכו' וכו'. אבל זה יעמוד, זה יחזיק מעמד, אז אני עכשיו צריך לכרות ברית, שאנשים ינהגו נכון, כדי לא לסכן את כל המפעל הזה. וזה היוזמה שלו, וככה הוא מבין שהוא חייב לעשות, וזה, והוא עושה דבר נכון. ומזה צריך, בשביל מה אנחנו לומדים תנ"ך? בשביל מה אנחנו לומדים תנ"ך? אנחנו לומדים תנ"ך כדי ללמוד מזה. אמרו לי ששאלו איזה מנהיג לא מזמן, והוא אמר שהוא קורא באופן גוי, קורא באופן קבוע תהילים. אז שאלו אותו, למה אתה קורא תהילים? הוא אומר, כי שמה לומדים להיות מלך. ככה הוא אמר. זה גוד, הוא אמר שם לומדים להיות מלך, אני רוצה להצליח, אני רוצה להצליח, שם אני לומד להיות מלך. ממי אתה, ממי תלמד להיות מלך אם לא מדוד המלך? יש לך מישהו יותר טוב כדי ללמוד מה זה להיות מלך? לך תלמד את זה מדוד המלך. אז בשביל זה אנחנו לומדים תנ"ך. למה השלוש בריתות שמשה עשה בתחילת המדבר, בסוף המדבר ואחרי זה יהושע בן נון? אז זה כבר, מה שהיה לפני זה, זה תורה של גלות. יהושע בן נון עשה את הברית של תורת ארץ ישראל. אז אני מבין את יהושע שעשה את המעבר בין גלות לזה, אבל... חזרה מן הגלות. אבל זה פעם ראשונה שכניסה לארץ. לא, אבל חזרה מן הגלות זה עוד אתגר. בי השנייה. נכון, חזרה מן הגלות זה עוד אתגר. עיין? מה שקורה עכשיו, הוא ספרדי, הוא אשכנזי, הוא תימני, הוא לא מבין כלום, הוא מבין הכל, הוא יודע לאכול קוסקוס והוא יודע לאכול גבילטה פיש. בגלל זה יש לו ראש יותר טוב, כי הוא אוכל גבילטה פיש. הראש שלו עובד יותר טוב, הגבילטה פיש נותן ראש יותר טוב. אומגה שלוש. כן, מבין? אתה מבין? ובאמת, זה אתה צודק, ובאמת אמרו שגם בפורים, נכון עוד פעם, הייתה לך כנוס את כל היהודים, וזה נכון, למה? כי זה עוד סיטואציה. כל הסיטואציות השונות מחייבות מעמד מחודש של כניסה חזרה לתוך המחויבות כלפי הבורא. כי זה סיטואציות שונות. כל פעם אתה בטוח שאתה כבר יודע הכל. פתאום אתה אומר, וואי, אנחנו חשבנו שאנחנו כבר יודעים. לא, אנחנו לא יודעים. חזרנו לארץ אחרי 2,000 שנה, כאילו הכל מתחיל עכשיו. פעם ראשונה מתחיל הסיפור. מה זה לחיות כעם? איך לאהוב אחד את השני? איך לוותר? איך לנהל מדינה? כאילו פעם ראשונה. מה זאת אומרת משנה? אבל אז אנחנו עשינו את זה 1,000 שנים בתקופת התנ"ך. אדוני, בינתיים עברו קצת שנים, והעולם קצת השתנה, והיהודים קצת חזרו, כל אחד עם צבע אחר, נכון? אחד חזר עם צבע לבן, ההוא חזר עם צבע שחור, השלישי חזר עם צבע אדום. בקיצור, כל אחד חזר אחרת, ואז עכשיו אתה צריך עוד פעם להיכנס לכל הסרט הזה, ויחד עם זה, להגיד, כן, אנחנו אותו עם, זה אותו ישראל, שיש לו אותו אלוקים, שרוצה להיות מחויב במה שהוא היה מחויב עד עכשיו. זה מה שנחמיה מלמד אותנו כאן, וזה מאוד חשוב. והוא משתף את הגדולים, הוא משתף את ראשי העם, תסתכלו. ראינו שרנו, לוויינו, כהנינו בפסוק א', עכשיו פסוק ט"ו, ראשי העם, הוא מחייב את ראשי העם, שגם הם ייכנסו, גם הם ייכנסו לתוך העניינים. אחר כך פסוק כ"ט, אני פשוט עושה קפיצות כדי להראות לכם מי נכנס לתוך האמנה הזאת, בסדר? לראות שבאמת המנה הזאת הולכת וכוללת את כולם.
פסוק כ"ט, ושאר העם, הכהנים, הלוויים, השוערים, המשוררים, הנתינים, וכל הנבדל מעמי הארצות. כלומר, כל אלה ש... לפני זה התבוללו ונבדלו עכשיו חזרה מכל הגויים שאיתם התחתנו. עמי הארצות זה הגויים שהיו חיים שם. וכל הנבדל מעמי הארצות אל תורת האלוהים, שכולם חוזרים לתורת האלוהים, נשיהם, בניהם ובנותיהם, כל יודע מבין. כולם נכנסים לאמנה של התחייבות כלפי התורה. זה כל יודע מבין, זה לשון מוזר. למה זה לשון מוזר? יודע ומתוך זה מבין. למה צריך להוסיף את זה? מה? למה צריך להוסיף את זה? לא שומע? למה צריך להוסיף את זה? אפשר לגמור בבנותיהם, בנקודה. אתה שואל למה צריך ליודע כל יודע מבין? כן. יכול להיות שבין היתר הם אלה שבאמת עוסקים. כי לפעמים אנשים שיודעים חושבים שהם... לא, בסדר, זה לא בשבילנו כל הסיפור הזה. אנחנו יודעים, אנחנו מבינים. מה כתוב בהגדה של פסח? אפילו כולנו חכמים, אפילו כולנו נבונים, אפילו כולנו יודעים את התורה, הלאה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. אבל אני יודע, יא חביבי, אתה יודע כמה פעמים כבר דיברתי על יציאת מצרים? אז הנה, הנה בדיוק הוכחה מהאגדה של פסח. אפילו כולנו חכמים, אפילו כולנו נבונים, אני יודע את התורה, וכתוב בהלכה. הבן שואל את אביו, ואם אין לו בן, אשתו שואלת אותו, ואם אין לו אישה, שואל את עצמו. מה אתה תגיד, אתה שואל את עצמך? אבל אני יודע. כן, כשאתה לומד גמרא, אתה לא שואל את עצמך? אתה שואל את עצמך. נכון, אבל הוא יודע. עם כל זה, למרות שהוא יודע, אז אתה צריך עוד פעם לברר לעצמך את הסוגיה. זה בדיוק הדבר העקרוני שמתגלה כאן ומתברר עכשיו, שבמענה הזאת כולם צריכים להיות בסיפור הזה. אף אחד לא נשאר בחוץ, כי אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה חדשה. אנחנו בפאזה אחרת של ההיסטוריה היהודית. שיבת ציון זה סיפור חדש, זה סיפור שאנחנו לא הכרנו. זה פעם הראשונה שאנחנו מכירים את הסיפור הזה של שיבת ציון. עד עכשיו לא הכרנו את הסיפור הזה. על מחזיקים על אחיהם אדיריהם ובאים בעלה ובשבועה ללכת בתורת האלוהים אשר ניתנה ביד משה עבד האלוהים ולשמור ולעשות את כל מצוות אדוני אדוננו ומשפטיו וחוקיו. כל אלה שהוזכרו עד לפסוק כ"ט, כל מי שהוזכר עד לפסוק כ"ט, מה באים לעשות? אני קורא במצודת דוד, מה חזיקים? פסוק למד, הם כולם היו מחזיקים ואוחזים על דברי אחריהם, אחיהם האדירים והשרים אשר באו על החתומים, ובאים, גם הם היו באים בעלה ובשבועה. כולם, כולם, כולם לא חשובים יותר וחשובים פחות, ומישהו, כולם ללא יוצא מן הכלל מצטרפים למה? להישבה, באים בעלה ובשבועה. עלה זה כללה, למי שלא יקיים, ובשבועה ללכת בתורת האלוקים אשר ניתנה ביד משה עבד האלוקים. כלומר, אנחנו לא זזים ממה שמשה רבנו נתן לנו, לשמור ולעשות את כל מצוות השם אדוננו ומשפטה וחוקה. כולנו עכשיו מחויבים. ועכשיו, חוץ מן ההתחייבות הכללית, יש פירוט של דברים מסוימים שנכשלו בהם. וזה נכון לעשות את זה ככה. חטאנו, עווינו, פשענו. זה כללי.
אבל אחר כך מה צריך להתחיל? אני נכשלתי בזה, והוא נכשל בזה. כלומר, חוץ מן אשר ההתחייבות הכללית, צריכים גם לפרט. אז מה היו הבעיות באותו זמן? ואשר לא ניתן בנותינו לגויים, לעמי הארץ, ואת בנותיהם לא ניקח לבנינו. טוב, מה, חוזרים לארץ והתחתנו עם גויים? מלא בחוץ לארץ, התבוללות. אבל חוזרים לארץ, אני צריך יד לאחים? לצערנו הרב? כן. הנה, הוכחה. ומה, עם האויב? כן, עם האויב. כן, עם האויב. היית מאמין? לא. עם האויב. הנה, עובדה. זה קרה אז, והתנך נשאר לנצח כדי להגיד לנו, חברים, יש בעיות, תיזהרו. זה לא כזה פשוט מה שאתם חושבים. מי היה מאמין? לקבל מכות? כן. ואשר לא ניתן בנותינו לעמי הארץ, ואת בנותיהם לא ניקח לבנינו. ועמי הארץ, עכשיו, בעיה שנייה, קניונים. ועמי הארץ, המביאים את המכחות. מה זה המכחות? הסחורות, אומר רש"י. ועמי הארץ, המביאים את המכחות, הסחורות. וכל שבר, שבר, זה סחורה, שבר שהיה במצרים, בסדר? ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת. אין כמעט שבוע שלא שואלים אותי אם מותר לקנות בחנות שפותחת בשבת. אין כמעט שבוע שלא שואלים אותי את השאלה הזאת. בוודאי שלא. אתה מחזק עוברי עבירה, אתה מעודד אנשים לפתוח בשבתות. ואתה עושה אנשים עבד. למה? כי היום כבר הגיענו למצב שיש אנשים שאם הם באים ומציעים את עצמם לעבודה, אומרים לו, אתה מוכן לעבוד בשבת? מי המאמין? אבל זה עובדה, זה קורה. אז הנה, זה קרה בזמנם. ועמי הארץ המביאים את המכחות וכל שבר ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת. וביום קודש וניטוש את השנה השביעית. בעיה שלישית, הם לא היו שומרים שמיטה. ומשה כל יד. ומה זה משה כל יד? הם לא היו מוכנים לוותר על החובות של על ידי מצוות שמיטת כספים. כלומר, לא קיימו, לא שביטה ביחס לקרקע, לאדמה, ולא ביחס לחובות של האחים. ועמדנו עלינו. ועכשיו הוא מוסיף עוד פרטים, עוד פרטים. ועמדנו עלינו מצוות לתת עלינו. כלומר, התחייבנו לתת שלישית השקל בשנה. שלישית השקל בשנה, זה מה שבתורה כתוב מחזית השקל. ופה כתוב שלישית השקל, כי זה השקל בערך יותר גבוה. אז לכן ממחצית זה הפך להיות שליש. לעבודת בית אלוהינו, התחייבנו לתת חזרה את הכסף כדי שיקנו קורבנות ויוכלו לעבוד את העבודה בבית המקדש. ללחם המערכת, כדי שיהיה במה לשים לחם הפנים, שמחליפים אותו כל שבוע. ומנחת התמיד, הקטורת, מנחת התמיד זה קטורת תמיד. מנחת התמיד זה הקטורת. ולעולת התמיד, זה קורבן העולה, שמביאים כל יום שני כבשים, תמיד בבוקר ותמיד בין הארבעים. וגם הקורבנות מוספים, למה? השבתות, החודשים, למועדים, ולחודשים, ולחטאות, כל הקורבנות, סדר הקורבנות שכתוב בתורה, צריך לקנות. ממה תקנה?
אלא מהכסף שהציבור צריך לתת, לחפר על ישראל, התחייבנו לתת כל מה שצריך, וכל מלך את בית אלוקנו, התחייבנו לתת מה שצריך כדי להחזיק את העבודה בבית המקדש. כן, אז יש תקופות שהיו רבבות אנשים שתרמו מחצית השקל, עכשיו רק כמה אלפים, כמה אלפים, אז בכל זאת יש, יש פעמיים ביום צריך להביא את ה... אתה שואל איך כמה המעט שהיה בארץ, הוא היה מצליח לגייס את התקציב הדרוש להפעלת בית המקדש, כי זה לא כל המיליונים שפעם היו בארץ, וזו שאלה טובה. הוא היה שלחו מחוץ לארץ. אז יש לנו, יפה, זה חלק מהתשובה, שגם היהודים שהיו בחול היו שולחים. זה הרנטה. כמו שהיו, היהודים היו שולחים תרומות לארץ, לטובת הארץ, יהודים בחול היו שולחים גם את המתנות שלהם לבית המקדש. זה דבר ראשון. ודבר שני, בזמן שהיו כל כך הרבה בארץ, כמו שיהודה אמר, היה עודף. היו מאוד לשלום, נחמיה מספר שכל יום הוא הכיל, כמה אנשים הוא הכיל, למי הוא המזל? זה מיה על חשבונו. נתן, זה על חשבונו. בסדר, אבל היו אנשים עשירים. השאלה של יהודה, מה? היו אנשים עשירים? לא, אבל העניין הוא שכל אחד צריך להתחייב לתת את חלקו. אז הוא אומר, גם אם כל אחד יתחייב לתת את חלקו בארץ, איך זה עדיין מכסה את הצרכים. אז אמרנו, דבר ראשון, באמת, ביחס לבית ראשון, ששם היו מיליונים של יהודים, אז היה מאוד קל לגייס את התקציב. והיו משתמשים גם בעודף לכל מיני דברים, לשפר וכו' וכו'. יכול להיות שפה זה היה תקציב, למלא לפחות את המינימום. וגם יהודים בחול השתתפו בזה, אל תחשבו. היהודים היו עולים לרגל, אתם יודעים את זה? כן. היהודים מבבל. למה אנחנו מתחילים לבקש גשם רק בזין וחשבן? כדי שהיהודים שעלו לרגל מבבל חזרו. זאת אומרת, היהודים היו נוהגים, זה לא דבר כזה שיש בית המקדש ולא מעניין אותם, היו באים. טוב, בקיצור, הלאה. ועכשיו הוא מפרט את כל ההתחייבויות, כל ההתחייבויות שנעשו, והגורלות, יפלנו על קורבן העצים. היה צריך להביא עצים כדי לתחזק את האש על המזבח. והגורלות, יפלנו על קורבן העצים, הכהנים, הלווים, והעם, להביא, לבית אלוהינו, לבית אבותינו, לעצים מזומנים, שנה בשנה, לבער על מזבח אדוני אלוהינו, ככתוב בתורה, יש תמיד על המזבח תוקד בו, לא ירמה. ולהביא את ביקורי אדמתנו, יראו, מחדשים את כל העבודה שתלויה בארץ. ביקורים זה רק, זה רק מפירות שבעת המינים. אז עכשיו צריך לחדש את כל הסיפורים האלה. כבר, כשבזמן שהיו בגלות, כבר לא קיימו את זה, פתאום צריכים לחדש את זה, ולהביא את ביקורי, זה ממש ספר הדרכה לחזרה לארץ, אז הפרק הזה. מה צריך, מה אנחנו צריכים לחדש, ולמה אנחנו צריכים להתכונן? באמת זה מעניין, ולהביא את ביקורי אדמתנו, וביקורי כל פרי, כל עץ, שנה בשנה, לבית אדוני, כי מביאים את הביקורים לכהנים בבית המקדש, ואת בכורות בנינו ובהמתנו. בכורות הבהמה הטהורה היא ניתנת לכהן, והכהן מקריב אותה קורבן, והוא לוקח את החלק השני, כן? ואת בכורות בנינו ובהמתנו, ככתוב התורה, ואת בכורי בקרנו וצוננו, להביא לבית אלוהינו, לכהנים המשרתים בבית אלוהינו. זה חלק מן המתנות שצריכים לתת להם. הוא אומר נחמיה, חברים, לעבודה, צריכים לחדש את כל מה שהיה פעם בזמן בית המקדש, ואת ראשית הריסותינו, זה החלה, ותרומותינו, אנחנו כבר אלפי שנים, אנחנו סוחבים את החלה.
תראו לעצמכם בוקר אחד שומע ברדיו לא לשרוף יותר את החלה. כל הנשים במטבח יהיו עמומות, כי זה הן מולסות את זה כבר אלפי שנים, לוקחות חלה ושורפות את החלה. פתאום נגיד, לא לשרוף יותר. מה קרה? צריך לתת את זה לכהנים. אופה, זה שינוי דרמטי. צריכים להתחיל להתרגל שכהן דופק אצלך בדלת, והוא בא לקבל תרומה, חלה, זה צריך לרענן את ההלכות. כי התרומה והחלה צריכות להיות תאורות. ואישה שמפרישה היא בעצמה צריכה להיות תאורה. זה שינוי דרמטי בכל הדברים האלה. פתאום צריך תודעה אחרת לגמרי. יהיו המון שינויים. זה מה שנחמיה בעצם בעשה, אומר רבותיי, המצב משתנה, אנחנו צריכים לחדש את העבודה כמו שהייתה קיימת בזמן שבית המקדש קיים. יש מצוות היום שאנחנו לא מקיימים כי אין לנו בית המקדש. מצוות עבד ביקורים אנחנו לא מקיימים היום. אבל נצטרך לחדש את זה. כל זה צריך להגיד. ותרומותינו, פרי כל עץ, תירוש ויצר, נביא לכהנים, אל ישקוד בית אלוהינו, ומעשר אדמתנו ללוויים. יש מעשר ראשון שנותנים ללוי, והם הלוויים צריכים לתת ממה שקיבלו מעשר מן המעשר לכהנים, והם הלוויים המעשרים בכל הרי עבודתנו. והיה כהן בן אהרון עם הלוויים בעשר הלוויים, והלוויים יעלו את מעשר המעשר לבית אלוהינו. למי? אל הלשכות. צריכים לתת את זה חזרה לכהנים, לבית האוצר. כי אל הלשכות יביאו בני ישראל. בשלב הראשון היו מביאים את הכל, כן? לא היו כל כך, לא, הארץ, לא ישבנו את כל הארץ. הכהנים לא היו בכל הארץ, היו רק במקומות מאוד מצומצמים. אז מה אמרו בשלב ראשון? טוב, כל מי שמפריש חלה, כל מי שמפריש תרומה, להביא את זה לבית המקדש, ומשם יבוא, לשם יבוא הכהנים, ותהיה חלוקה משם לכולם. ככה נעשה. בדיוק, זה מה שהוא אומר. כן, כל זה, ויעלו את המעשר, את המעשר, המעשר, לבית אלוהינו, אלא לשרות לבית האוצר. מביאים את הכל למקום אחד, ומשם מחלקים לכולם. כי אל הלשכות יביאו בני ישראל ובני הלוי את תרומת הדגן, התירוש והיצהר. זה מן התורה. מן התורה צריכים להפריש תרומות ומעשרות מדגן, זה חמישת מיני דגן, תירוש, זה ענבים, ויין, ויצהר, זה זיתים ושמן. ושם כלי המקדש, והכהנים המשרתים, והשוערים והמשוררים, ולא נעזוב את בית אלוהינו, כי כנראה עד לנחמיה, כל אחד ישב בביתו, וכל הדברים האלה לא היו רגילים בהם, ואז נחמיה עכשיו צריך לחייב את כולם, ותחתום, שאתה כל פעם שיש לך תרומה, ויש לך חלה, ואתה תביא את זה, ומשם יחלקו את זה לכהנים. כי אם אתה רוצה שהכהנים יהיו פנויים לעבודת השם, וימלאו את תפקידם, לא רק בבית המקדש, לכהנים יש תפקיד גם מחוץ לבית המקדש. הם צריכים ללמד את העם תורה. הם צריכים להיות מוכנים ומזומנים לכל המצוות. לפדות את בן הבכור, לשבת בבתי משפט, יש מצווה שיהיה כהן בבית דין, יש להם הרבה דברים שהם צריכים לעשות, אין להם זמן עכשיו, הם צריכים להיות תלמידי חכמים, הם צריכים ללמוד הרבה תורה, צריכים לדעת לקיים, בכל בית כנסת אנחנו צריכים כהנים, ברכת כהנים, עניינים, סיפורים, קיצור, אין, אז תיתן, תיתן, צריך לפרנס אותם, שלא יתגיד, אני לא יכול, אני לא פנוי, למה אתה לא פנוי? צריך לעבוד. אל תעבוד, תבוא, תהיה פנוי, אנחנו ניתן לך מה שצריך. נחמיה היה צריך באמנה לחדש את כל ההרגלים האלה. ותראו, זה פלא, כי סך הכל חורבן בית המקדש לא היה לפני כל כך הרבה זמן.
והתקופה הקצרה הזאת של הגלות כבר בלבלה והשכיחה את כל הסדרים האלה. תוך זמן קצר, כאילו, כבר שכחו, לא, זה, אתה רואה לעצמכם, אחרי שאנחנו עברנו כבר 2,000 שנה מאז חורבן בית המקדש, לצערנו הרב, זה ייקח המון זמן להכניס חזרה לתודעה, כל דיני תומה וטהרה. דברים, איך מתחילה המשנה הראשונה? ממתי קוראים קריאת שמה בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. ככה מתחילה המשנה הראשונה. עכשיו, איפה הכהנים? איפה הם זוכים? זה ללכת לטבול, כדי להיות טהורים, לחכות ללילה, כדי לאכול את התרומה? צריך אמנה. צריך תקנון. היום היו קוראים לזה תקנון. בוא תחתום על התקנון. אז איזה תקנון עשו שעם ישראל חזר לישראל בדור שלנו? היה כזה? לא קשור ל... חכה. אין בית מקדש. אנחנו מחכים לנחמיה. ברור שיהיה, יצטרכו לעשות דבר כזה, מה שאני מסביר עכשיו. אני מסביר עכשיו, שעכשיו כשאנחנו עוזרים לה, אז אתה רואה שיש קשיים. אתה רואה שזה לא קל. אתה רואה שהרבה אנשים התרגלו כבר לא לקיים מצוות. אתה רואה את זה. זה רואים בעיניים. ברור שיצטרכו לחדש. לא יודע איך יעשו את זה, מתי יעשו את זה, ומי יעשה את זה. תביא לי את הרמב״ם בחלק האחרון, שם אני אסתכל מאחוריך, החלק האחרון. בוא תראה מה, מה התפקיד של משיח. כולם משיח, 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 משיח. אתה רוצה משיח. למה אתה רוצה את המשיח? בוא נגיד לך למה אתה רוצה את המשיח. המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה לממשלה הראשונה. הוא בונה המקדש, מקבץ נתחי ישראל, וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם. מקריבים קורבנות, עושים שמיטים ויובלות, ככל מצוות האמורה בתורה. כלומר, מה אתה שומע? המשיח מגיע, אתה חושב שמה? הוא יגיד, מחוף כפיים. אתה יודע איזה עבודה תהיה לו? הוא יצטרך להעמיד אנשים, מנגנון, משרד לענייני חזרת עבודת בית המקדש, יהיה משרד חזרה לעבודת בית המקדש, משרד שכל קו חם, שכל מי שרוצה יכול להתקשר, תשמע, שמעתי שצריך עכשיו לתת תרומה לכהנים, אני לא יודע ממה לתת את התרומה, איך מבישים תרומה, איך עושים את זה בטהרה, מאיזה כהן יבוא לקחת את זה ממני, תראו אנשים כמה הם יהיו לחוצים. יצטרכו מישהו, פקידים שיענו בטלפון לכל השאלות שאנשים ישאלו. שמע, אמרו לי שצריך להביא ביקורים, לא יודע מה זה, ממה, מה זה בכלל ביקורים, איך מביאים את הביקורים, איך שומרים על הביקורים בטהרה, תשמע, אני מודאג, אישה, ביום שישי, מפחישה חלה, מה זה חלה, לא שמעתי, בזה, איך עושים? מה אתה חושב? אתה חושב שבית המקדש... זה בזה התעסק המשיח, אני לא צוחק. ככה אומר הרמב״ם. רוצה לבדוק בקודם. אתה מבין איזה עבודה תהיה פה? זה צחוק, זה רציני מאוד. וזה הנה, נחמיה עשה את זה בתקופה שלו. אמן, כן יהיה רוצה. אמן.